שלום לכולם, ברוכים הבאים לפרק נוסף של קהיליה. היום אנחנו נדבר על פרק מעניין יותר, טיפה יותר ג'וסי. נתנו כותרת הכותרת של הפרק זה בין הקוד למוצר. תיכנס קצת יותר למה שקורה בתוך החברה עצמה. כן. קצת יותר לג'וס באמת של החברה איפה שכל העניינים קורים. האח הגדול מבית ליה. כן. סתם. אז באמת, קודם כל אני אורי, CPO בליה. אני שגב, ה-CTO של ליה. ובעצם זה קצת מצחיק להגיד, אבל אני ואורי מדברים בערך משהו כמו 10 שעות ביום. וכנראה שזה לא מספיק, אז יש לנו עכשיו עוד איזה 45 דקות שעה לדבר ככה. אני חושב שזה נכון. אני מדבר איתו יותר מכל בן אדם אחר שאני מכיר, יותר מהמשפחה, יותר מכל אחד אחר. איך הגענו למצב הזה, תגיד לי? עובדים הרבה שעות וגם אחרי השעות. כן. אז אותי כבר מכירים, אז בוא נכיר טיפה אותך. שגב, אז השאלה הראשונה שלי אליך זה באמת, נכנסת היום לצוות בלג הקודם, במיזוג עם אלטשולר, דיברנו על התהליך הזה בפרקים הקודמים. אז בוא תגיד לי אתה, איך זה להיכנס לצוות יחסית חדש, עם מוצר שאתה יודע, היה איזשהו משהו בנוי, אולי טיפה מבולגן, וספר לי את החוויה של לבנות את הצוות הזה מחדש מבחינה טכנית, לקחת אחריות על האופרציה. כן, אז דבר ראשון, אחרי שראיתי באמת מה המוצר ומה הפיצ'רים, והבנתי מה צריך לשנות ולשפר, ואולי לשמר ולהוסיף, הבנתי שיש פה הרבה מאוד עבודה. ומהתחילה ידעתי שאני צריך עוד שחקן טכני חזק איתי, עם עדיפות למישהו שאני מכיר מראש, כדי שגם יהיה דינמיקה טובה. יש לי כמה חברים כאלה מהתואר ומהבית, פניתי לחבר מהבית, שרון, לימים ה-VP R&D שלנו. שרון שלנו. כן. כמובן שהצגתי לו את זה בצורה הכי טובה שאפשר, ומכרתי לו את ההזדמנות להגשים חלום של שנינו מילדות. גם לפני הרבה שנים ניסינו לעשות איזה משהו ביחד, ומפה לשם בסוף זה לא המשיך, אז הוא קפץ על המציאה כמובן. והוא הצטרף אלינו, ברגע שהוא הצטרף ישבנו, ובאמת ראינו מה צריך ואיפה צריך ומה הטכנולוגיה, ופירקנו את זה בעצם לפיצ'רים קטנים כדי לראות מה קורה שם. ופשוט קפצנו לאגם, כי אין דרך אחרת. כן, עד שניסינו לייצב את המוצר ולשפר אותו לקראת השקה מחודשת, ואני חושב שמי שראה את המוצר לפני ועכשיו, זה מוצר אחר לגמרי. אי אפשר לזהות את הדבר הזה בכלל. גם שימרנו, גם שיפרנו הרבה, עשינו 90% מהקוד אולי מחדש, ארגנו, שדרגנו, הרבה עבר בתקופה הזאת. הרבה מתיחת פנים. כן, כן. אבל באמת לקחתם אונרשיפ כזה, כל אחד על חלק אחר של האפליקציה, אתה על צד הפרונט, הוא על צד הבק, כאילו עשיתם את הפרד ומשול הזה. ברגע שידעתי שאני צריך עוד מישהו שחזק טכני, אני מגיע מעולמות המובייל הרבה מאוד שנים, אז ידעתי שאני צריך מישהו שמגיע מעולמות הפיתוח של השרת יותר, כדי שכל אחד יוכל לקחת באמת, שנעשה את הכל ביחד, אבל שמישהו יצטרך לקחת צד אחד, השני יוכל לגבות אותו בצד השני. וכן, וזה באמת שיש לנו סינרגיה ממש טובה. כל הצוות באופן כללי, גם אני ואתה וגם עם שרון ועם כולם ביחד. נדבר על זה קצת בהמשך, איך אנחנו מצליחים לעשות הבלתי אפשרי בזכות זה. ואם כבר נכנסנו לפיצ'רים, אז אולי נדבר קצת יותר לעומק על פיצ'רים, נראה לי די מרכזיים אצלנו, שאני אישית מאוד מתגאה בהם, אני מאמין שגם אתה. אחד מהם זה המחשבון, שממש הרגשנו צורך מהשוק לעשות משהו כזה, והוא די חדש, נגיד חודש בערך. בוא תפרט עליו קצת. 19 למרץ. כן, 19 למרץ, זה התאריך. כן, אני אפרט, אז המחשבון באמת קלט הבול, זה פיצ'ר שאני אישית מאוד אוהב. אני אישית באמונה שלי, כל האפליקציה הזאת היא שקיפות. אני כאילו מאוד מאמין במוצר, ואני באמת חושב שאנחנו באים לפתור פה המון כאבים של מטיילים. ושקיפות לדעתי היא ערך עליון, לאורך כל הדרך, להראות למשתמש כמה הוא משלם, כמה הוא חוסך, כמה הוא לא חוסך. אז באמת המטרה של המחשבון הזה היא באמת להציג למשתמש הקצה בשקיפות, האם הוא חוסך או לא חוסך ברגע נתון זה בליה. כמובן שאנחנו הולכים לשדרג אותו ולעבות אותו ולהוסיף לו עוד יכולות, אבל כרגע, בצורה הרזה שלו בוא נקרא לזה, זה פשוט יכולת לבחור מטבע,
להזין סכום ולראות כמה אתה חוסך או לא חוסך ביחס לכרטיס אשראי רגיל. אני חושב שגם הצורך הזה עלה מהלקוחות, כי השאלה הכי נפוצה בשירות ללקוחות פשוט הייתה, יפה. איך אתם עושים כסף ואתם נותנים לי הצעה טובה מדי, זה לא נשמע לי הגיוני. יפה. ואז הבנו פשוט שהם רוצים לראות את התכלס של המספרים. זה המספר שאתה תקבל, וזה המספר שהשוק מציע לך, ולראות, ישראלים אוהבים לראות שלא דופקים אותם, והם פשוט רצו את איזה שקוף מול העיניים, נכון. וביטנו את זה במחשבון. אני כן רוצה שנדבר רגע כמו שאתה אומר, על הג'וס, על הבפנוכו של הפיצ'ר הזה, כי זה פיצ'ר נגיד לדוגמה, שבאמת מציג את היעילות שלנו כצוות, ובאמת פיתחנו אותו בזמן בזק, אם אתה שואל אותי, ובוא נדבר באמת על הסייקל, כי כמו שאתה אומר, הוא הגיע מלקוחות, בעצם ראינו שהמון לקוחות פונים אלינו מבחינת מה המודל העסקי בכל פלטפורמה אפשרית, בין אם זה באינסטגרם, בין אם זה בצ'אט שלנו, בין אם זה בשיחות טלפון, שאנשים לא מבינים מה הרווח שלנו, אם זה כזה משתלם כמו שאנחנו מציגים. ולכן אמרנו, בוא נציג להם בצורה שקופה באמת מה אנחנו עושים ואיך אנחנו עושים, ואיך אנחנו חוסכים לעומת כרטיסים אחרים שמסתובבים בשוק, כרטיסי אשראי, או לא חוסכים. אתה יודע, יש אנשים עם מגוון תנאים. אז הערך שליווה אותנו בפיצ'ר הזה הוא שקיפות. בוא נתחיל שם. מטרת העל. בדיוק, זאת מטרת העל, לקנות את אמון הלקוחות, ויש לזה כאילו, יש לזה ביסוס, יש לזה בסיס, אוקיי? כי אתה רואה, בגלל שאנחנו עובדים בשער הרציף ולא היציג, שבזמנים מסוימים אנחנו באמת יותר משתלמים בצורה מובהקת. מכרטיסי 0% עמלה. מכרטיסי 0% גם לפעמים. שזאת הבשורה האמיתית. חד משמעית, והעלינו את זה גם כמה פעמים לאינסטגרם שלנו ולכל הסושיאל של חבר'ה, עכשיו אנחנו יותר זולים, טוסו לקנות. אגב, צריך גם להגיד שזה לא סתם יותר זולים מ-0% עמלה, כי יש כל מיני שירותים שנותנים את זה ב-0%, עם תשלום חודשי או עם מנוי מסוים. נכון. אצלנו פשוט אין מנוי ויותר זולים מ-0%, שוב, תלוי שער רציף, כי זה באמת משתנה כל כמה שניות, אז זה בעצם הכוח שלנו בשוק. נכון. המודל שלנו מאוד יוניקי ביחס למתחרים או אנשים, אתה יודע, למתמודדים אחרים בשוק בתחום הזה, וברגע שהם משתמשים יקלטו את הדבר הזה, כמו שאתה אומר, אין דמי מנוי, הכל בחינם, חוסכים לכם כסף, זה באמת נשמע לנו נתפס, אבל ברגע שהבשורה, אתה יודע, עובדים על זה קשה מבחינת שיווק, אבל תופץ לכמה שיותר אנשים, אני בטוח שהמחשבון הזה יבוא לידי ביטוי בצורה הרבה יותר חזקה. נכון. כבר עכשיו אנחנו רואים את האימפקט שלו, א', בטעינות יומיות, ב', באפס פניות שירות הלקוחות על התחום הזה. כאילו, זה כבר, זהו, נגמר הסיפור, עברנו לנושאים אחרים להתמודד איתם. עכשיו הם רוצים לראות את זה בחוץ. בדיוק. לראות את זה מחוץ לאפליקציה. עכשיו אנשים רוצים לא להוריד את האפליקציה ולהסתכל עכשיו, לראות מהאתר, אין לזה סוף. אין לזה סוף. אבל מבחינת הסייקל, אני כאילו כן מתגאה בנו כצוות, ובדינמיקה ביני לבינך, או בין צוות הפיתוח בכללי, שפשוט פיתחנו את הפיצ'ר הזה במהירות האור, אם אתה שואל אותי. כן, יש לנו פה משהו לא רגיל. כאילו, תחשוב על האספקטים, הפיצ'ר הזה מכיל בתוכו אלמנטים משפטיים. כן, שורה תחתונה, אתה משווה פה את המחירים שלך למחירים של כרטיסי אשראי. יש פה איזשהו דיסקליימר משפטי שצריך להטמיע, לך תדבר על המחלקה המשפטית ותקבל את כל הפידבקים הרלוונטיים. יש פה גם פרונט וגם בק. לך תביא עכשיו את השער היציג מבנק ישראל, לך תביא את שער ממאסטרקארד, לך תביא את השער שלנו ותציג אותו בצורה ידידותית למשתמש במסך אחד שיהיה מובן וברור. כן, ונגיש מכל מקום מהאפליקציה. האפיון של זה היה הכי קשה. באופן כללי אנחנו משקיעים הרבה מאוד על העניין של האפיון וחוויית משתמש, כי אנחנו פשוט רוצים לפשט את זה. אז לעשות את זה נורא פשוט, שלא ישאלו יותר שאלות אחרי זה, זה גם היה לא פשוט, ועדיין עשינו את זה די מהר. עשינו את זה מאוד מהר. אני חושב שמקצה לקצה לקח לנו 1.5 להעלות את הפיצ'ר לאוויר, אחרי בדיקות ואחרי כל הבלגן שלנו, שאם אתה שואל אותי זה זמן C, איטרציה אחת, כאילו, זה תפניתי. עזוב שיש לו, אתה יודע, next steps וכו', אבל אני חושב שהמפתח להצלחה פה הוא באמת תקשורת, והיכולת שלנו כצוות פיתוח הפרודקט לתפקד, כמו שאתה אומר, לדבר 10 שעות ביום ומעבר להם, אז זה בדיוק זה, כי אחרת זה לא היה מצליח אם אתה שואל אותי. נכון, אני מסכים. זה פיצ'ר המחשבון, איזה פיצ'ר אתה הכי אוהב באפליקציה? האמת, הפיצ'ר שאני הכי מתגאה בו, אנחנו קוראים לו סטלאפ, אבל הלקוחות יקראו לו התחשבנות אולי. התחשבנות. אני חושב שכדי אולי להסביר אותו, צריך קודם כל להבין מה האלטרנטיבות בשוק, רק כדי להבין את ה-game changer של הדבר הזה. אז אם תשאל את המטייל הממוצע, שמטייל נגיד בקבוצה, הוא יגיד לך שהוא כנראה טס עם חברים שלו לסקי או למזרח לתקופה מסוימת. בואו ניקח דוגמה של המזרח, שנגיד עוברים בין מדינות, זו דוגמה נורא טובה.
מה שהם יעשו בעצם זה כנראה הם יגידו שהם משתמשים בספליטווייז, כותבים שם את כל ההוצאות שלהם, ואז בסוף הטיול או כל איקס זמן, בן אדם שטייל נגיד בהודו ובתאילנד, אז יהיה לו חובות, הוא יראה כמה הוא חייב לחבר שלו ברופי ובתאילנדי. ואז מה הוא יעשה? הוא ייקח את הסכומים האלה, בעצם יעשה חישוב כמה זה שווה בשקל, כי איך הוא יעביר לו את הכסף? כנראה בהעברה בנקאית, כנראה בביט, פייבוקס, אחת מפלטפורמות ההעברה. ולמה צריך לעשות את כל הדבר הזה? כי פשוט אין סיבה לעשות את זה. הפיצ'ר התחשבנות שלנו, הסטלאפ, הוא בעצם נותן לך כל פעולה, כל רכישה שאתה עושה באפליקציה, לסמן אותה כרכישה משותפת, לפצל אותה בין האנשים בקבוצה, זה גם יכול להיות, זה לא צריך להיות בן אדם אחד, זה יכול להיות 10 אנשים לדוגמה, ובלחיצת כפתור בעצם אתה רואה את כל המטבעות ואת כל הסכומים שאתה חייב לבן אדם, ואתה מעביר לו את זה במטבע עצמו. אתה לא צריך להתחיל לחשב את השווי השקלי וכמה פה וכמה שם ולנהל רשימות, לא צריך פשוט לעשות כלום. כל פעולה בכרטיס אשראי שלנו דרך האפליקציה, כביכול כרטיס ליה, נכנסת אוטומטית לרשימה, אתה מחליט שאתה רוצה לפצל אותה, מפצל אותה שווה בשווה, לא שווה בשווה. ובלחיצת כפתור, עקרונית, 10 חברים יכולים להתחשבן ב10 מטבעות שונים, פשוט בשנייה אחת. תפניתי. זה לא סתם תפניתי, זה פשוט, זה משהו מדהים. זה תפניתי. כי אנשים, אם תשאל, אנשים, זה כאב שהם אפילו לא מודעים לזה שהוא קיים, כי זה מה שיש היום. כי בן אדם שרוצה לטייל עם חבר, ישתמש בספליטווייז, והוא לא אומר, רגע, אולי מישהו ייתן לי כאן פתרון שפשוט יעשה לי את זה לבד, וגם את העברה של הכסף, וגם את הרישומים של הכסף, ועוד במטבעות שונים. זה באמת משהו שזה הפיצ'ר שאני הכי מתגאה בו, והוא גם מערכת רצינית מאחורי הקלעים. לגמרי. בעיניי זה מוצר בפני עצמו, זה באמת תת מוצר, כי אני לוקח רגע את החלק הפרודקטי של הסיפור הזה, אז כמו שאתה אומר באמת, התבססנו הרבה, עוד פעם, אתה יודע, אני מאמין שאנחנו לא מציעים פה את הגלגל ברוב הפיצ'רים שלנו, ולמדתי את השוק, הבנתי מה קורה, וספליטווייז, אפרופו, היא אחת האפליקציות שכן הסתכלתי עליה במהלך האפיון של הדבר הזה, כי הם כן עושים משהו טוב, הבעיה שהם פשוט אינפורמטיביים, אין שם תכלס כסף. מנהלים רשימה. בדיוק. עכשיו, ברגע שאתה לוקח את היכולת הזאת ושם שם תכלס כסף, כי אנחנו אמצעי התשלום של המטייל, אז כמו שאתה אומר, זה כבר הופך את האופרציה הרבה יותר קלה ופשוטה. יש המון כאבים, כל נושא התחשבנות, בכללי, שאנשים, כמו שאתה אומר, לא מודעים לך. מה זה לא מודעים? הם מודעים בדיעבד, כי הם רגילים שעכשיו אני אקנה טיסה לכולם, ואז אני אדבר עם הבנק ויפתח את המסגרת שנתפסה לי, או יגדיל את תקרת אשראי כי אין לי מספיק כסף לשלם, או עכשיו אני ארדוף אחרי אנשים ומבקש שקל, ואני אעשה את ההמרה בעצמי מדולרים, כי זה מה שעושים היום, וככה נהוג לעשות. בפועל זה גם לא חישוב נכון. נכון. כי אם טיילת עכשיו עם בן אדם חודש, במיוחד בזמנים האלה שהדולר יכול להיות היום מאוד נמוך ומחר מאוד גבוה, אתה קנית בדולרים בסכום מסוים, בסוף החודש אתה לא תגיד, קניתי ביום הזה והזה. בסוף החודש אתה תסתכל, תראה מה השער דולר ותחשב לשקל. אתה יכול להפסיד פה 100 שקלים. חד משמעית. רק על שער המרה. חד משמעית. ומה שאני אוהב באמת הפיצ'ר הזה, כאילו באמת בחרת הפיצ'ר שהוא אחד הגולות הכותרת בעיניי שתופס תאוצה, דרך אגב, בימים אלו, זה היכולת לדבר באותה שפה. שילמתי $100, תחזיר לי $100, תחזיר לי $50, לא ללכת ולהאמיר ולעשות בלגן. אני חושב שזה באמת תפניתי, במיוחד שזה באמת רלוונטי לכמה וכמה מטבעות. חשוב גם להגיד שאתה לא נתקע עם הכסף. לא. אם בין מישהו יחזיר לך את זה ביין, אתה יכול למשוך את זה לחשבון שלך חזרה בשקל. נכון. בלי לעשות את החישוב ובלי לעשות כלום. זה לא עכשיו שיש לך ין מזומן ביד, ולך תמצא את החבר שיטוס עוד שנה ותיתן לו את זה. אתה פשוט, היתרה שנשארת לך או נשארת לך, או נמשכת ישירות לאשראי כזיכוי, בשקל. פשוט אפס מאמץ. כאילו, עוד מעט נדבר גם על חוויית המשתמש ומה האתגרים שלנו מבחינה טכנית, אבל כמו שאמרת, השאיפה הייתה פה באמת להקל כמה שיותר על תהליכי התשלום, בין אם זה חיצונית או פנימית בין חברים. אז זה הערך שמלווה אותנו באמת בהתחשבנות, בסטלאפ, ויש פה תכלס המון אתגרים פיתוחיים, מוצריים. כאילו, א', חוויית משתמש, אתה יודע, עכשיו אתה מפצל עסקה, אתה רוצה לערוך את הסכומים, שהוא ישלם ככה והוא ישלם פחות, והוא רוצה בכלל להתחשבן ידנית כי אין לו ליה, והוא בכלל לא כרטיס ליה, אז יש לו מגבלה. יש פה המון דברים שלוקחים בחשבון בפיצ'ר הזה, וזה למה הוא כזה מורכב, הוא באמת מוצר בפני עצמו. נכון. אני חושב
לי אישית היה הכי קשה לאפיין את המוצר הזה, גם כי, אתה יודע, בעיקר ב-MVP אני מדבר, כן, אבל כל גרסה שהעלינו, גילינו עוד רובד שצריך לטפל בו, ועוד שכבה. יש שם הרבה פינות קטנות. יש שם המון ניואנסים. גם היום אני חושב שיש לו הרבה מאוד לאן להשתפר, בעיקר מבחינת חוויית המשתמש, אבל מרגש אותי לראות שהוא תופס תאוצה. אתה מסתכל על נתונים ואתה רואה שיש עסקאות. המסיבת רווקים עכשיו של 12 איש שעשו את הכל ביחד. יש עסקאות. פתאום אתה רואה קבוצה על שם וילה פלורה נפוליס, או קבוצה של מסיבת רווקים בקפריסין, או החבר'ה בתאילנד, וזה פשוט קורה. אז זה מרגש. זה באמת מרגש, ותפיחה על השכם לנו, שהפיצ'ר הזה עובד, חביבי. לגמרי. אני רוצה שנדבר רגע על איזה מילה שנשמעת היום הרבה, בכל מקום בערך, וגם לנו היא שינתה את החיים. AI. אני חושב שמה שקורה בתקופה הזאת זה פשוט תקופה מטורפת לכל מי שהכיר את מה שהיה לפני זה לעכשיו, את כל שוק העבודה. אנחנו מצליחים, הקצב עבודה שאנחנו מצליחים לדלבר בפיצ'רים מהרגע של הרעיון לפרודקשן, מה שנקרא, שזה שהלקוחות פוגשים את זה, הוא פשוט הזוי, כמה מהר זה יכול להיות ועם כוח אדם מצומצם. אנחנו לא חברה כזאת גדולה, והצוות פיתוח שלנו עדיין קטן, ואנחנו פשוט עושים את הבלתי אפשרי. זה באמת, איך אתה מרגיש שזה משפיע עליך גם ביום ה-AI? איזה כלים אתה משתמש? וואו. אני גם אשאל אותך שאלה בקטע הזה, אז תתכונן. אבל בגדול ה-AI, תשמע, שהתחלתי דרכי פה בחברה, שלהי 2001, אז ה-AI כאילו, OpenAI נגיד, בדיוק, היו בתהליכי השקה. אתה יודע, זה היה באזור הזה, אם אני לא טועה. והם גם לא היו כל כך טובים אז. בדיוק, הדאטאבייס לא היה מעודכן ולא היה בזמן אמת. אז כאילו בתחילת הדרך באמת התחלנו להשתמש בו ולאמץ אותו, אבל לא כמו שקורה היום. היום אני בכל החלטה שאני לוקח מעורב AI. זה ברמה כזאתי. אין החלטה שאני לוקח באמת. אתה יודע, אני מדבר על החלטות גדולות, על פיצ'רים מהותיים, או על איזשהו תוכנית גדולה, או על איזשהו באג משמעותי שאני נתקל בו, שאני לא מתייעץ עם ה-AI, בסדר? ואני ממש באמת... דרך אגב, מי שלא עושה את זה, עושה טעות. אז בדיוק על זה אני רוצה לדבר, כי... אז א', רגע, אני אישית משתמש בו בכל דרך שבה אני בעצם צועד. עכשיו, לא כאיזשהו פלומבה, כן? אבל אני כן מתייעץ, אני כן שואל, אני כן חוקר, ואני חייב להגיד שכבר גוגל אצלי זה אולי 5% מהשימוש לעומת מה שהיה אז. אני כאילו כבר לא שואל שאלות את גוגל. אין סיבה. רק אם אני צריך איזשהו תמונה לאיזושהי מצגת, או איזשהו URL ספציפי, אני הולך לגוגל ומחפש. וגם אז אתה יכול לבקש וגם אז אני מבקש מ-GPT שפשוט יג'נרט לי תמונה של כרטיס לילה על חוף הים. כן. כן. אז אני כאילו באמת בקושי משתמש בו בדפדפן לחיפוש דברים, זה הרוב הצ'אט. מה שכן, אמרתי לך, אני כאילו בתקופה האחרונה ממש לקחתי צעד קדימה, כי הבנתי שזאת המהפכה וזה המשחק. אני ממש לוקח קורסים. ממש קורסים הדבר הזה. אז נחשפתי גם לקורס של OpenAI Academy, שזה מגניב וזה חינמי. וואלה. כן, נותנים לך ממש את התמצית פרומפטים הרלוונטיים, ונותנים לך אפשרות לתרגל ולהתאמן, אז אני ממש עושה את זה. זה דווקא תופס טוב. זה אחד. 2, אני נחשף לעוד ועוד כלים. זאת אומרת, זה לא רק ChatGPT. לא. אני נחשף לעוד כלים, ועוד כלים, ועוד כלים. ואני כאילו, אתה יודע, אני רוצה עכשיו לעשות איזשהו מסמך PRD מפורט, אני הולך לכלי שעושה לי PRD מפורט. אני רוצה לעשות איזושהי אנימציה מגניבה באיזשהו כלי, אני הולך לקלינג AI שיעשה לי איזושהי אנימציה מגניבה. אני רוצה לבקש תמונה, אז אני הולך ל-GPT או ל-1001 AI אחרים. ואני גם דורש מהעובדים שתחתיי להשתמש ב-AI. כן, זה must. זה must. בין אם זה עידן המעצב ו-UI/UX שלנו, שאני ממש דורש ממנו לשלב את זה בכל דבר שהוא עושה בערך, בין אם זה שירות לקוחות שלנו, ובין אם זה ה-BI שאני משתמש באמת, זה ערך עליון מבחינתי. אני חושב שמי שלא משתמש בזה, זה כאילו קצת קיצוני להגיד את זה, אבל אין לו זכות קיום בתעשייה הזאת. אין לו זכות קיום. הוא פשוט עובד יותר לאט ופחות יעיל. אין לו זכות קיום. אני מרגיש שאני יכול לתת פי 2 אפילו, אולי פי 3 תפוקה בזכות ה-AI שחוסך לך את העבודה השחורה ואת החיפושים ודברים שפעם היית עושה ידנית. אתה אפילו לא צריך לחשוב איך לעשות את זה ידנית, הוא פשוט עושה את זה, וזה לא שאתה מנוון את המוח שלך, אתה לומד איך להשתמש בכלי הזה, זה לא שהוא מחליף אותך, אתה מפעיל אותו פשוט. וזה לא משנה אם זה לפיתוח או לתמונות או לרעיונות,
בסופו של דבר אתה עושה איתו סיור מוחות, אבל הוא המוח הכי טוב שאתה יכול לבקש באותו רגע, הוא פשוט נותן לך את האינפוט הטוב ביותר. תקן אותי, אני טועה, הוא צמצם לך את זמן העבודה בצורה אבסולוטית, כאילו אין פה עוררין בכלל. תפוקה כפולה, אולי אפילו כפול 3. אני חושב שכן. רק לי. וכל אחד מהאנשים אצלנו בחברה זה ככה, ובגלל אנחנו מצליחים לתת צוות של 10, עכשיו אנחנו כבר יותר מ10, אבל כשהיינו צוות של 10 אנשים עד לפני כמה חודשים, נתנו תפוקה של 30. אז אני אשאל אותך באמת שאלה כזאת, אם דיברנו על תפוקה ועל צוות ועל AI, אז כמו שאתה אומר, בעניין של היום באמת מהפכת ה-AI משתוללת. עם זאת, אנחנו כן מגייסים ומפתחים לצוות, כי אנחנו צריכים ידיים עובדות. ורציתי לשאול לך, אתה כ-CTO מנהל את הסיטואציה הזאת, אתה יודע, יש לך פה את באמת דילמת מי לגייס, איך לגייס, כמה לגייס, ואיך נהל את האופרציה הזאת. תראה, בסופו של דבר, את מי לגייס זה אימור של כל מגייס, כי אתה לא באמת יכול להכיר בן אדם מכמה רעיונות, וזה לדעת לזהות פוטנציאל ולקוות שאימרת נכון בסופו של דבר, כי גם מה שאתה מזהה כפוטנציאל יכול להיות טעות. מבחינת כמות של אנשים אין ספק שצריך פחות, ובשלב הזה נראה לי שאנחנו גם מצליחים לגייס כוכבים, כי אנחנו רוצים מישהו שהוא גם עצמאי, טפו. אנחנו רוצים מישהו שהוא גם עצמאי וגם שידע לתת תפוקה מהר וטוב, וגם שיתאים לדינמיקה. אז אין ספק שהגיוס, מבחינת כמות עובדים הוא פחות, כי ה-AI פשוט נותן לנו הרבה יותר כוח. אני זוכר שבאמת דחינו את הקץ הזה, ורצינו לעלות לאוויר בלי יותר מדי רעשי רקע. נכון. ופשוט ה-AI בקטע הזה באמת בא לעזרתנו. כן. אנחנו עשינו בשנה משהו שהיה לוקח 2 כנראה, אם הוא לא היה שם. הוא צריך גם למצוא את הבעיות הקטנות, שאתה לא מבין. כמו שאמרת, אין כבר גוגל. אתה כמעט כבר לא מחפש בגוגל דברים, כי פשוט יכול לכתוב את זה שם, והוא ייתן לך את התשובה של גוגל. אז מבחינת ניהול, אני באמת גם דיברתי עם כל העובדים לפני כמה ימים, שאני חושב שכולם צריכים לסמוך על הצ'אט קצת יותר, כי זה נורא קשה לתת למכונה שליטה, אבל ברגע שאתה סומך עליו, מוודא אותו, אבל סומך קצת יותר, הוא פשוט נותן לך, אתה כאילו על ספידים, הוא נותן לך מהירות על פשוט. ולא רק מהירות, גם איכות. הוא יודע גם בסופו של דבר לתקן אותך ולהגיד לך, פה תתקן, שם תתקן, פה עשית לא טוב, אפשר לשפר את זה, אפשר לשפר את ההוא. זה פשוט היועץ הטוב ביותר. פשוט מטורף. כן, נכון. פשוט מטורף. אתה יודע שאני כאילו לאחרונה התחלתי באמת לבחון עוד כלים, אז מה שאני עושה, אני לוקח פרומפט מסוים, אני פשוט נדביק אותו בעוד כלים כדי לראות יותר את התוצאה הטובה ביותר, כאילו שתסביע את רצוני, בוא נקרא. אני לוקח את מה שהבאתי את GPT, שם בברד לשעבר, הג'מיני, איך קוראים לו, ושם בקלוד, וממש רואה מי נותן לי את התשובה הכי טובה, ואיתו אני הולך. יש לנו גם את הכלי שהטמנו לא מזמן, של ה-AI, שהוא דווקא מעניין, בשירות לקוחות. יפה. שהוא תופס לנו 80-90% מהפניות. יפה. משהו כזה. טיפה פחות הייתי אומר, טיפה פחות, כי עדיין אנשים הולכים לנציג אנושי. אם מתקילים אותו, כן, אבל את השאלות הנפוצות... אבל זה באמת כפיים לשירות הלקוחות שלנו, שהתמיעו את הכלי הזה, את פין. הוא פשוט פותר לנו את כל השאלות הקטנות בצורה, הוא אוכל אותם בלי מלח, בקטע כזה. וסביבות הרצון של הלקוחות דווקא מאוד גבוהה ממנו, כמו שאתה אומר, הוא באמת פותר באזור ה-60 ומשהו אחוז, כמעט 70 מכל השאילתות. סביבות הרצון שלנו מאוד גבוהה ממנו, הוא פותר לנו 70% מהפניות. עצומה ממנו. מה שהוא עושה הוא בעצם לומד אותך, אוקיי? יש לו גישה למאגרי מידע שלך, מבחינת אינפורמציה כמובן, כן? יודע בדיוק מה היכולות, מה המגבלות, ולומד את השאלות והתשובות ממשתמשים קודמים ומשיחות קודמות. הוא עובר לתנאי שימוש, הוא רואה מכל השיחות הקודמות, בדברים שהכנסת לו גם ידנית, והוא פשוט יודע לענות כמו שירות לקוחות. בדיוק. עכשיו, כמובן שאנחנו עדיין עובדים איתו בצורה צמודה, ואנחנו לא משחררים את הרצועה, כי אנחנו עדיין מתקנים אותו, בעיקר תמיד בשירות הלקוחות, עדיין משפצים את התשובות, עדיין מתקנים, וכמובן שאם אנחנו רואים שיש תשובה שהיא משתמעת לפנים נוספות או לא מספיק מדויקת, אנחנו מתערבים ונותנים מענה אנושי וספציפי, אבל חד משמעית הדבר הזה נותן שקט, ואני חושב שהכיוון העתידי שלו הוא מטורף. יש לזה פוטנציאל אדיר, לא רק למתן תשובות, אלא גם, בוא נדבר תכלס, השאיפה היא שכל מוצר, לפחות בעיניים שלי, יהיה סלף-סרוויסי. כאילו, אין יותר כיף מלעשות את כל הפעולות בעצמך, נדבר עם בן אדם, או עם בוט, או עם איזשהו
נציג שייתן לך מענה כזה או אחר. גם ברגע שאתה לא תולי בבן אדם, תשובה מיידית. בדיוק. אתה לא מחכה. והיכולת של ה-AI, כמו שאנחנו מכירים אותו, שתוכל לבצע גם פעולות בשבילך, זה כבר רמה אחרת. סתם דוגמה, אני אקח את זה לקצה, הנה, איבדתי את הכרטיס עכשיו, ואני לא יודע איך להקפיא אותו, ואני אבקש מהצ'אט להקפיא לי את הכרטיס, והוא יוכל לעשות את זה, זה כבר רמה אחרת של שירות, תקן אותי אם אני טועה. נכון, נכון. ואתה יודע, עם טיפה יותר מאמץ, רגולציה ויכולות, אני חושב שאנחנו יכולים להגיע לשם, וזה יקרה. זה יקרה. אני מסכים. בוא נדבר רגע דיברנו על איך אנחנו מפתחים מהר ואיך הוא עוזר לנו ממש, אבל בוא נדבר שנייה על העתיד של עולם הפינטק, כי אני חושב נסתכל על זה, אולי ניקח את זה קצת יותר לכיוון שלנו, לא פינטק, כי זה קצת מילה כללית מדי, יותר טראבל פינטק, כי אני חושב שהפתרונות שיש היום, או הפתרונות שהיו לפני 10 שנים שאנחנו עשינו את הטיול הגדול שלנו, לא קרובים בכלל למה שאמור להיות או מה שהולך להיות. כשאני טיילתי בהודו לפני 12 שנה, במזרח באופן כללי, היה לי בכל נעל מתחת לסוליה $100, למקרה שאני אאבד את הארנק או את הכרטיס אשראי, אז שיהיה לי $100 גיבוי בכל אחת מהנעליים. היה travel checks, שאם היית מאבד אותם אז הם הלכו לפח, והיית יכול לאסוף מזומן בעצם בכל מיני נקודות, אז היית צריך מראש לחשוב כמה כסף אתה רוצה בכל travel check, כי אתה לא רוצה עכשיו להתחיל להסתובב עם מלא כסף מזומן שמשכת. איזה ישן זה travel check, אימא'לה. ואת הכרטיסי אשראי שיש גם היום, שבעצם בתקופה ההיא בהודו היה פחות מקומות כאלה, זה היה יותר ללכת באמת לצ'יינג'ים עם travel checks וכאלה, אבל היום אם אתה מסתכל על הארץ, אני כבר לא הולך עם ארנק 2 או 3, צריך רק את הטלפון, כל הכרטיסים מחוברים לטלפון, ואין סיבה שזה לא יהיה בחול, כי אם אתה משתמש בכרטיס אשראי, אז אתה לא צריך שום דבר, אתה יכול להשתמש רק בטלפון. ואני חושב שבאמת זה הולך לכיוון ההוא. ואנחנו כבר נותנים את זה עכשיו, ויש עוד הרבה מאוד חברות שנותנות דברים דומים, או בערך כזה, אבל העתיד הוא לא לחשוב על כסף ולא למשוך מזומן. למה צריך להסתובב עם סכום גדול של מזומן? תסתובב עם אפליקציה, כמו לאיה, שנותנת לך כרטיס אשראי שמחובר לאפל פיי, או לגוגל פיי. תשלם מהטלפון, אם איבדת, אתה יכול גם לקחת כרטיס פיזי שאנחנו מנפיקים למקרה חירום, אם אתה רוצה למשוך מכספומט שלא תומך כרגע באפל פיי, גוגל פיי. אם איבדת אותו, תחסום אותו דרך האפליקציה, בלי כאבי ראש, בלי איבדתי את הכסף, החבאתי את הכסף במזוודה, החבאתי את הכסף בכספת של המלון, ואני לא בטוח אם המנקה יכולה לפתוח את הכספת או לא, כאילו כל מיני דברים זה דאגות של העבר, לא צריך את זה יותר. אז אני אגיד לך מצד שלי שאני ממש מסכים איתך. אני טסתי לאתונה עם יסמין, עם אשתי ממש לא מזמן, בינואר, וזו פעם ראשונה באמת שהשתמשתי במוצר, בוא נקרא לזה פינטקי, באמת מוצר... השתמשת בלאיה, בכל טיול מההתחלה עד הסוף. מה זה בכל טיול מההתחלה? משלב הבוקינג, אוקיי? ממש טענתי כסף, השתמשתי בלאיה בבוקינג, בעת הבזבוזים באתונה, שחזרתי לארץ, משכתי את הכסף חזרה לאשראי שלי, חלק השארתי באפליקציה, סתם כי נוח לי ואני משתמש פה מדי פעם לקניות באלי אקספרס וכאלה, אבל בגדול, זאת חוויה אחרת לגמרי. כאילו, אין יותר את הכאב ראש ללכת לצ'יינג', כמה להמיר, איך להמיר, מתי להמיר, להחביא בגרביים כמו שאתה אומר, להחביא בפאוץ', לשים במזוודה. הפלאפון תמיד עליך, כי אין מה לעשות, זה חלק אינטגרלי מחיינו, נכון. והכל פשוט שם. כל מה שצריך זה אינטרנט ואפליקציה. גם מבחינת מעקב הוצאות. הכל. איך היה לך שם על המעקב? הכל. מבחינת מעקב הוצאות. אז תראה, אני טיפוס אנחנו הבחנו שיש 2 טייפים של יוזרים באפליקציה, אוקיי? יוזרים שטוענים מראש ומשלמים, ויוזרים שטוענים לפני כל עסקה ומשלמים. לפי צורך, on demand. אז אני הייתי שילוב של שניהם. ידעתי שעלה לי סוג של X, אבל אמרתי, אני אטען פחות מראש, בכוונה, ואם אני אצטרך, אני אעשה השלמה קטנה. וזה מה שעשיתי. אני לא זוכר את הסכום המדויק עכשיו, אבל נראה לי שכל הטיול מקצה לקצה, מבחינת בזבוזים, יצא לי באזור 500 יורו לי וליסמין. ויכולת לדעת את זה בגלל שעשית את הכל דרך לאיה. יפה. אז עכשיו אני לא זוכר את המספר המדויק, אבל דיברתי על זה גם באחד הפודקאסטים הקודמים, שזו פעם ראשונה שידעתי כמה בזבזתי על כל הטיול מקצה לקצה. מהבוקינג עד החזרה לארץ. בעיניי זה תפניתי. בגדול גם באותו רגע, כי כשאתה משתמש בכרטיס אשראי ומשלם במטבע זר, אז אתה מגלה רק אחר כך מה היה השווי האמיתי לפי שער המרה, לרוב 3 ימים אחרי. חד משמעית. פה אתה במיידי יודע. שמע, זה גם היה נוח, אתה יודע, אתה לא צריך לדבר עם אף אחד, לבלבל את השכל, פשוט מוציא את הטלפון, מצמיד אותו למסופון, שלום על ישראל, אתה מדבר באותה שפה של המטבע המקומי. אין
אין צנצנת מזומנים בבית, אתה צריך לחזור ולשים את הסנטים שנשארו לך מכל מדינה. נכון. בעיניי זה מטורף. מטבעות אקזוטיים, אני חושב שזה מרגישים את זה יותר. כי באירופה, אנשים יגידו, זה אירופה, זה בסדר, אבל במדינות עולם שלישי, שאתה, למשל ביפן או בתאילנד, המטיילים שלנו אומרים שזה באמת ממש ממש נוח. חד משמעית. שמה, ביפן יש מקומות שלא תומכים באפל פיי. נכון. אז פה הכרטיס הפיזי בא לעזרתם, נכון. אמנם, אבל המקומות שכן משתמשים בדבר הזה, זה תפניתי. זה תפניתי, זה חסכוני, זה באמת עולם אחר. בכללי העתיד של הפינטק, אם אתה שואל אותי, אז כמובן שהארנקים הדיגיטליים זה משהו שמשתלט על העולם כרגע, ואני רואה שגם חברות ישראליות הולכות בכיוון הזה. ארנק מטח של מקס, 1-0 עם 0 עמלת מטח. כולם מבינים את זה. יש לך המון שחקנים שגם אני בטוח שיכנסו עוד בעתיד למרוץ הזה, של הארנקים הדיגיטליים, כולם מחפשים לשים יד על איזשהו ארנק, ואני חושב שהיתרון שלנו... יש גם הרבה סוגים. הרבה מאוד סוגים, כל אחד הולך לכיוון אחר. אנחנו הלכנו יותר לכיוון של הטראבל עם המטח, אבל יש הרבה ארנקים שעושים גם דברים אחרים. המון. עוד פעם, אנחנו בכוונה אנחנו נשאר את המטח ולקהל המטיילים, כי חשבנו שהענף הזה צריך חדשנות. נכון. זה הוויז'ן שלנו, משם יצאנו לדרך. זה מה שאמרתי קודם, שיש כאבים שהם כאבים של פעם. בדיוק. כאב של העבר, זה כבר לא צריך להיות. אגב, לך ללונדון, אתה בקושי תראה מזומנים. כמעט ואין מזומנים. אתה יודע, אנשים אומרים לך, יש ופה ושם, אולי בשווקים באיזה חורים נידחים, אבל לא משתמשים בזה. עקרונית, נראה שהעולם הולך לשם, גם עם כל העניין של הקריפטו, אני חושב שעוד כמה עשורים לא יהיה כבר מזומן בכלל. אני לא רואה סיבה להשתמש בזה יותר. לכן הענקים הדיגיטליים באמת, זה עתיד הפינטק, אם אתה שואל אותי, ואנחנו רואים שעוד ועוד שחקנים ישראלים נכנסים לשם, אז אני כאילו זוקפת את לילה לזכות, שבאמת איתרנו פה איזשהו כאב, והבאנו פתרון, בשורה התחתונה. יש פה סעיף שרצינו לדבר עליו, שכבר דיברנו עליו, תכלס, של איך מקבלים דרישה ומפתחים אותה במהירות על. נכון. אבל בוא נדבר רגע על איך בכלל מרעיון, איך אנחנו... בסופו של דבר, מה זה רעיון? מישהו מעלה רעיון, וזה החלום שלו. אבל החלום הוא לא המציאות. נכון. והתפקיד שלנו זה... להוריד לקרקע. כן. בעיקר שלך. כן, להגשים את החלום, אבל להוריד את האנשים לקרקע, כדי להבין מה אפשר, איך אפשר, ואיך גם עושים את זה, שזה לא יגזול יותר מדי משאבים, מה שנקרא. איך אתה אוהב להגיד? קודם כל לא. קודם כל לא. כל מה ששואלים אותי, קודם כל לא. עכשיו בוא נשמע מה אתה רוצה להגיד. בדיוק, עכשיו תספר ונראה מה... כי אם זה יהיה קודם כל כן, אז אנשים ירצו את החלום המדויק, ואנחנו צריכים קצת להוריד לקרקע. וחלק מזה זה גם איך משלבים טכנולוגיה וחוויית משתמש, ואיפה האיזון פה בעצם בין כמה אנחנו רוצים שיהיה נוח למשתמש, לבין כמה זה מתאים לנו למערכת, וזה קשיים ברמת היום-יום. אז קודם כל, באמת, זה תורה שלמה. אנחנו ניגע פה על קצה המזלג, כי זה באמת, כמו שאתה רואה, זה היום-יום שלנו, זה מה שאנחנו עושים, וזה באמת תורה שלמה מבחינת פרודקט ופיתוח, קבלת ההחלטות, עצים לקבלת ההחלטות, יש פה באמת מנגנון עצום. וכמו שאתה אומר, כל בעל עניין וכל בעל דרישה חושב שהוא הדבר הכי חשוב שיש כרגע, ושום דבר אחר לא מעניין, לא הלקוח שלא עובד לו אפל פיי, ולא הבאג במחשבון, ולא העובדה שהאפליקציה לא נטענת בכלל. משהו שלא הכי חשוב כרגע. איך הפנייה הכי נפוצה שאנחנו מקבלים? פיצ'ר אחרון לספרינט הזה, רק פיצ'ר אחרון לספרינט הזה. בדיוק. עוד אחד. בכל הבסיס קבוע. כן. אבל עצם העובדה באמת שזה האתגר הכי גדול פה, של להעביר את המידע לאנשים רגע שאנחנו מבינים שהדבר הזה דחוף, אבל יש רודמפ מסודר, ואנחנו באמת רוצים להצמד לתוכנית שלנו, כי אחרי זה אנחנו פשוט לא נסיים את הספרינט, לא נעלה גרסה, ולא נשחרר לקוחות מה שהם צריכים. מצד שני, אנחנו רוצים לתת בעצם את הפיצ'ר כמה שיותר טוב, אבל בגבול הטעם הטוב, מה שנקרא. אז פה בא לעזרתנו אייג'ייל. כאילו, פה אנחנו באמת מאוד דינמיים. זה היתרון של הצוות שלנו, לדעתי, ומה שהביאו אותנו עד הלום. הדינמיות, היכולת באמת לדעת, לנווט בין מה שבאמת דחוף כרגע, למה שפחות דחוף, ומה שאפשר להקדיש לו פחות אפורט, ולפתח אותו בצורה יותר טובה, אז אנחנו כן מצליחים לדחוף ולהגל פינות גם בעזרת ה-AI. אני אוהב להקביל את זה לג'אגלין, שאתה יודע לעשות ג'אגלין עם כמה כדורים, ואנחנו יודעים לעמוד במעגל ולעשות כולם ביחד עם כל הכדורים. זה נכון. ויש לנו כאן באמת, כל אחד הוא לטוב ולרע, אבל הוא זולג מהתפקיד שלו. אתה יודע הרבה יותר טכני ממה שאתה אמור לדעת, וגם יותם,
כמעט כל אחד יודע קצת מעבר לנישה של התפקיד שלו, וזה מה שנותן לנו לגבות אחד את השני ולעזור אחד לשני. וסיור מוחות גם, כי ברגע שיש רק בן אדם אחד שכרגע עושה את האפיונים, שזה אתה, אין לך עם מי להתייעץ אם אף אחד לא שם. נכון. ואני חושב שהדינמיקה שלי ושלך היא כל כך טובה בגלל זה, כי אני יודע להסתכל גם בצד של הפרודקט, ואתה יודע גם להסתכל מהצד של הפיתוח. אתה לא... אם אתה מבין שיש משהו שיתקיל ויקשה, אז אתה פשוט מוריד אותו מהשולחן ישר. אני לא צריך להגיד לך, תוריד אותו. אז מצד שני זה גם בא בעוכריי, אתה מבין? כי יש לי חלומות מאוד גדולים, ואז אני כאילו חושב על הפיצ'ר בצורה טיפה יותר טכני, ואני אומר, אני יודע מה שגיב יגיד לי, אני יודע כמה זמן ייקח לפתח את זה, פחות או יותר. צריך להיות פרקטי. בדיוק, אני צריך להיות ריאלי, החלום שלי יצטרך להידחות לספרינט בשנת 2029, אבל בסדר. אז כן, אני מסכים איתך. אני באמת חושב שהמתכון, כמו שאמרתי להצלחה בדבר הזה, זה תקשורת. כאילו לא יעזור כלום, אני תמיד אומר את זה, וזה סלוגן, אבל... באופן כללי בחיים והכל. זה מה שזה. זה מה שזה, כי אם אני לא אדבר איתך 10 שעות ביום, ואני אחפור עליך מה שאני צריך, ואתה תחפור לי מה שאתה צריך, אנחנו לא נתקדם לשום מקום. זה בעיניי. אז זה המפתח להצלחה, אם אתה שואל אותי. ואני חושב שהאתגר הכי גדול שלנו, זה עצם העובדה שאנחנו אפליקציה פיננסית, אבל אנחנו מנגישים את זה לקהל רחב של משתמשים. האפליקציה היא, כמו שאמרתי מקודם, בשאיפה להיות הכי סלף-סרוויסית שאפשר. ואנחנו רואים את זה בתהליך ההזדהות, בתהליך הקמת החשבון, בטעינת הכסף לחשבון, במשיכת הכסף מהחשבון, הקפאת כרטיסים נאבד, ועוד 1,001 אופציות שאנחנו באמת רוצים לאפשר למשתמשים לבצע כמה שיותר פעולות עצמאית. ופה הייתי רוצה לשאול אותך באמת איך אנחנו מצליחים לשמור על האיזון מבחינת המשתמש לקשיים הטכניים והרגולטוריים, עוד פעם אנחנו פינטק, שאנחנו פוגשים, כי יש לנו המון כאלה. סתם דוגמה, אם אתה זוכר, הם צריכים לבצע הרבה הקרבות לטובת הבטחת מידע. יש דברים שלא יכולנו לחשוף מבחינת חוויית משתמש, או מבחינת איזשהו, בוא נגיד, שמירה על נתונים. תראה, יש בסופו של דבר דברים שאין לנו ברירה. רגולציה זה משהו שאנחנו חייבים לעמוד בו, ויש כל מיני חוקים, אז מן הסתם שזה הדבר הראשון. אבל אני חושב שאנחנו מנסים למתוח את זה לקצה. ללכת, הגבול הוא מאוד דק בין מה שמותר למה שאסור, ואתה יכול להיצמד לגבול, ולהוציא את המקסימום ממה שאתה רוצה, ומה שאפשר, ואנחנו עושים את זה יפה. אם אתה לא יכול להציג את כל המידע ליוזר, אז תציג לו את זה בצורה טיפה אחרת, תיתן לו את העיצוב של המסך בצורה קצת יותר ידידותית, תכניס לו כל מיני דברים אחרים שיעניינו אותו כדי שתיתן לו הסברים, כדי שהוא לא ירגיש את החוסר של מה שכביכול רק אתה יודע שהוא חסר. המשתמש בסופו של דבר נכנס לסיטואציה, הוא לא יודע שרצית לתת לו עוד איזה מידע שהרגולציה לא מאפשרת לך להציג את זה. מבחינתו, מה שנתת לו, ואם תיתן את זה מספיק טוב, אז אני חושב שזה לא יהיה מורגש, ואני חושב שאנחנו די מצליחים לעשות את זה. כי בטוח. מהפידבקים שאנחנו מקבלים, בן אדם שהשתמש באפליקציה תמיד אמר שהוא נהנה, שהיה לו מאוד טוב, והוא גם כנראה יחזור. הקושי הגדול בכל מוצר זה להכניס בן אדם פנימה. אבל באמת ייאמר לזכותנו שהמשתמשים חוזרים והמשתמשים נהנים, עזוב את זה שהם חוסכים כסף, נוח להם. אני חושב שנוחות זה יותר מכסף אפילו במקרים כאלה, כי בסופו של דבר, בן אדם שטס לשבוע, אז אתה תחסוך לו קצת. אבל כשאתה תחסוך לו קצת וגם תיתן לו משהו מאוד נוח, אז זה כבר שווה את הכל. כל המוצר שלנו. אני מסכים שערך הנוחות הוא ערך באמת עליון שמלווה אותנו בתהליכים. אני גם חושב עוד פעם שיש הרבה החלטות שאני לוקח מבחינת חוויית המשתמש והמגבלות הרגולטוריות והטכנולוגיות, שעוד פעם, הם לב ברירה, אבל כמו שאתה אומר, הם לב ברירה הכי טוב שיכולנו לקחת. אני חושב שגם עידן עושה פה עבודה נהדרת מבחינת חוויית המשתמש. בפלטפורמה הזאת אני רוצה באמת להרים לו, ואולי בעתיד יהיה לי פרק איתו גם, שנדבר על החוויה הזאת, אבל הוא עושה פה עבודה באמת עם כל המגבלות ועם כל הדברים שאני זורק עליו, ואת זה אסור ואת זה מותר ואת זה אל תערב ואת זה אל תציג השגיאה כזאת, והוא פשוט ידע למקסם את הפלו ואת התהליך באמת בצורה, לדעתי, טובה. עוד פעם, כמו שאתה אומר, הפידבקים מאוד טובים. בשורה התחתונה המוצר, וחשוב לציין מעמד זה שאנחנו גם מקשיבים לפידבקים. אנחנו באמת מקשיבים לפידבקים. בטח. ושלקוחות מתלוננים, אנחנו באמת לוקחים את הדבר הזה אלינו. גם תמיר יודע להציף את הדברים הקריטיים, וגם אנחנו באמת נותנים לזה מענה. אני חושב שאם יש פידבק ושלקוח העלה אלינו, בגרסה הבאה כנראה שהוא יראה את התיקון שלו. חד משמעית. אנחנו לרוב מכניסים, אם זה דברים חד משמעית. שהם מאוד מהירים, קוויק ווין מה שנקרא,
אין סיבה לדחות. עוד פעם, אני חושב שאתה יודע, השאיפה שלי שלקוחות יהיו מרוצים ויהיו שמחים להשתמש במוצר, וידעו שיש מישהו שמקשיב להם בצד השני. נכון. בשורה התחתונה. ככה אני לפחות כצרכן אני מסכים. רוצה להאמין. אז נראה לי שעברנו על הדברים. כן, דיברנו על הרבה, יש עוד הרבה על מה, אבל... זה לא ייגמר. כן. עוד פעם, 10 שעות ביום אפשר לצמצם לפודקאסט. נדבר היום אחרי העבודה. בדיוק. טוב, שגב היקר, אז כמו שאמרנו, אנחנו נדבר היום אחרי העבודה. כן, בדרכים. היה לי תענוג. גם לי. תמיד מעניין לדבר איתך על הכל. פודקאסט הבא אנחנו נעשה על בישול, שגב המטבח. בישול ומוזיקה. חכים שתשווק אותנו ותייצג אותנו במאסטר שף. אין לזה סוף, והמסר שלי למשתמשים, שיש צוות טכני מאוד חזק, שדואג באמת לדברים שיעבדו בצורה הכי טובה, הכי איכותית והכי כיפית שיש. זה ערך עליון מבחינתנו, חוויית המשתמש והטכנולוגיה שלנו, כי זה החדשנות והערכים שאנחנו רוצים להביא איתנו מבחינת מוצר לשוק. אז רוצו להשתמש, תפציצו אותנו בפידבקים, כי אנחנו צמאים ללמוד ולהקשיב ולהשתפר. וגם מי שמתלבט, שיוריד, יסתכל באמת, את הרייטים. כן, תשתמשו במחשבון שדיברנו עליו קודם. השערי המראה שם באמת באמת טובים, במיוחד באקזוטים. ואז תחליטו לבד. לגמרי.